הביאני אל בית היין. שיר ישן, ותיק, ישראלי, כולם מכירים את זה. אנחנו מתחילים ברגל ימין לצד שמאל. מים, מים, שלוש, ארבע. כפיפה לפנים ולאחור, ארבע. מים, מים, שלוש, ארבע. עקב, פנה, עקב, פנה. מים, מים, תוך כדי סיבוב ימינה, וממשיכים שמאלה על קו המעגל, צ'אצ'ה ימין, צ'אצ'ה שמאל, סיכול מצד לצד, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה. סיימנו את החלק הראשון כשאנחנו עם כתף ימין למרכז המעגל. I will do it one more time from beginning. חת, שתיים, שלוש, ארבע, כפוף, שתיים, שלוש, ארבע. פעם שנייה, שלוש, ארבע, עקב ועקב. פונים ימינה, שלוש, ארבע, צ'ה, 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 כפוף מצד לצד, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה. כתף ימין למרכז המעגל, אני ממשיך. נטר על ימין, שלוש, ארבע, חמש, שש, כתף ימין החוצה. נטר על ימין, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה. פנים למרכז המעגל. כל החלק הראשון חוזר על עצמו מההתחלה, עם הכניסה פנימה, עוד פעם אחת. אני אעשה את זה רצוף, את הכל, בימין. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, כפוף, שתיים, שלוש, ארבע. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, עקב, שלוש, ארבע. סיבוב, שלוש, ארבע, צ'ה, צ'ה. צ'ה, צ'ה, סיכול מצד לצד, וחמש, שש, פנימה וימין. וצ'ה, צ'ה, צ'ה, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, ימין. וצ'ה, צ'ה, צ'ה, אחת, שתיים, שלוש, ארבע. כאמור, זה חוזר פעמיים. ועכשיו אנחנו מגיעים אל החלק הבא. סיימנו את החלק הראשון, יש לנו תוספת של סגירה ומחיית כף, ומתחברים אל החלק השני. משקל, משקל, סיבוב לימין. כפיפה לאחור, צ'ה צ'ה ימין. שמאל ולאחור, צ'ה צ'ה שמאל, לפנות. שמאלה, לסגור עם מחייה ושהייה. כן? אז אנחנו פונים שתיים, סוגרים שהייה. אחת, שתיים, סיבוב לימין. אחת, שתיים, צ'ה, צ'ה, צ'ה. אותו דבר החוצה. אחת, שתיים, סגור שהייה, ומתחילים מהתחלה, כפוף, שתיים, שלוש, ארבע. הביאני אל בית היין. עם המוזיקה, בבקשה. כי היא חולת, כי היא חולת, אהבה אני. כי היא חולת, כי היא חולת, אהבה אני. הביאני אל בית היין, הביאני אל בית היין, הביאני אל בית היין, ודגלו על היבה, ודגלו על היבה, ודגלו על היבה. שמחוני בשישות, רפדוני בתפוחים, שמחוני בשישות, רפדוני בתפוחים, שמחוני בשישות, רפדוני בתפוחים. כי היא חולת, כי היא חולת, אהבה אני. כי היא חולת, כי היא חולת, אהבה אני. הביאני אל בית היין, הביאני אל בית היין, ודגלו על היבה, ודגלו על היבה, ודגלו על היבה. שמחוני בשישות, רפדוני בתפוחים, שמחוני בשישות, רפדוני בתפוחים, שמחוני בשישות, רפדוני בתפוחים. כי היא חולת, כי היא חולת, אהבה